את האייפון שלנו אנחנו מפנקים תמיד בהרבה הרבה דברים, בין השאר אנחנו מפנקים אותו במגן, כי אם קנינו אייפון בכל כך הרבה כסף, אז בואו נגן עליו קצת יותר טוב. אז אחד המגנים המגניבים שראינו פה זה בעצם הדבר הזה, והדבר הזה זה קצת שקוף, אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות, זה זכוכית. הדבר הזה זה בעצם זכוכית שאנחנו מדביקים על גבי האייפון, ואז יש לנו זכוכית כפולה לאייפון להגנה מקסימלית אם אתם רוצים, והאייפון אז ייראה ככה. אני לא יודע אם אפשר להבחין, אבל אייפון קיבל קצת אובי יותר ממה שקיבלנו עד עכשיו. זה אייפון 5, אנחנו רואים שגם המגע לא כל כך, המגע בכלל לא נפגע בעצם, ואנחנו מצליחים לשחק בו בלי בעיה. אומרים כאן שזה בולם נפילות בצורה משמעותית, יותר מאשר מגן, כמובן, מגן רגיל. ומה האובי שלו? 0.4 מילימטר, אומר לנו פה אופר. אופר, זכית במגן.